שלום יואב, שלום אלכסנדר, שלום מיכאל, שלום, שלום. שלום אלכס. אנחנו מתחילים, אני רוצה להציג כמה דברים שאני נתקלתי ותתייחסו אליהם או תתייחסו לדברים אחרים. אז קודם כל, כמה שאני מבין, יש מידע שטיל רוסי פגע בתחנת משטרה סודית בקייב. ויכול להיות שיש שם גם אנשים מנאטו. דבר שני, אורבן אמר מבלרוס שכל מי שיהיה ידיד של רוסיה יוכל לקבל נשק גרעיני, גם כן איזו הצהרה מעניינת. והדבר השלישי הוא שמלטים אוקראינים הגיעו למוסקבה. זה פחות או יותר מה שנראה לי התפתחויות מעניינות, ואתם מוזמנים להגיב. ובואו נתחיל, כל אחד, כמו שתמיד אנחנו עושים, 10 דקות. אלכס, תתחיל הפעם. טוב, אני מסכים עם הנושאים שאתה ציינת שהם חשובים, אבל אני רציתי להתחיל קצת מנושא אחר. זאת אומרת, ברור שיש חשיבות גם לתקיפות של מוסקבה במלטים, ולפני זה, בדיוק אחרי שידור הקודם שלנו, בלילה של יום ראשון, הייתה מתקפה מאוד גדולה של רחפנים על קייב. אבל כפי שאנחנו רואים, האירועים האלה יש להם יותר הד תקשורתי, יותר משמעות, אני לא יודע, מבחינת התעמולה. לדעתי הדברים האלה לא ישפיעו הרבה למתקפה האוקראינית, שהיא בסוף הצלחה או אי הצלחה שלה, היא תכריע. ולכן אני חושב שהדברים האלה, עד כמה שהם לא נראים טוב בתקשורת, הם לא העיקר לדעתי. ברור שיש להם השפעה מורלית, כן? אין ספק בזה, בדברים האלה. וגם יש נפגעים, בקייב יש הרוגים, יש ילדה שנהרגה השבוע, ילדה קטנה, תמונות מאוד קשות. אבל אני מדבר על החשיבות האסטרטגית של הדברים. ופה אני דווקא רוצה, שנייה אני אשתף מסך, רגע, אתם רואים את המסך? כן. אוקיי, ואני חושב שהמקום החשוב הוא כיוון של בלגורוד, והעיר שאנחנו צריכים ללמוד השבוע את השם שלה, שנקראת שבקינו. כן, זאת עיירה לא גדולה, שהיא נמצאת על הגבול, כן, ואלה התמונות שהשבוע כולם ראו אותם, תקיפה של העיר הזאת על ידי כוחות כאילו רוסיים, כן, אותו לגיון של רוסיה החופשית, שהוא תוקף שם, ולמה אני חושב שיש לזה חשיבות? אלה גם תמונות של הפגיעות בשבקנו, יש פה, כנראה הם פגעו פה במחסני דלק. ופה בניגוד לתקיפה של מוסקבה, שזה יותר משהו סמלי, כן, וגם אני לא חושב שזה יכול להשפיע על המצב בחזית, פה לדעתי אנחנו רואים או הכנות אחרונות למתקפה האוקראינית, או שאפשר להגיד שפעולות האלה הם כבר חלק מהמתקפה האוקראינית. והנה ככה נראים האנשים בלגיון רוסיה החופשית. הם כל שחררו הרבה סרטונים כאלה, כן, הם רואים שהם מצוידים היטב, והם מציגים את עצמם כאילו אנחנו רוסים שבאים לשחרר את רוסיה, בהחלט סוג מסוים של טרולינג, אבל
אני לא, אני חושב שהמשמעות היא, היא חשובה גם מבחינה צבאית. ולמעשה מה הם עושים? הם גורמים לבעלה בכל האזור הזה של בלגרוד, של שבקינו וכל מה שמסביב. רוסיה נאלצת לפנות ילדים, אזרחים. תראו, אנחנו רואים תמונות שהן קשות מאוד מבחינת הרוסים, אבל עוד פעם, הדברים האלה לא משפיעים על המצב בחזית, אבל מה שכן משפיע, שלמעשה אנחנו רואים פה שאוקראינה ורוסיה התחלפו בתפקידים, זאת אומרת, אם לפני שנה וחצי, לפני המתקפה הרוסית, אנחנו ראינו שרוסיה מקמה את הכוחות לאורך חזית עצומה, מכיוון בלרוסיה ומכיוון דרום ומכיוון חריקוב, המטרה הייתה פשוט לגרום לאוקראינים לפזר את הכוחות, והם נאלצים למעשה להגן על החזית שהם לא יכולים להגן עליה. פה אנחנו רואים עכשיו אוקראינים עושים משהו דומה. הם הולכים על הכיוון של בלגרוד שבקינו. פה אני מדדתי מרחקים, שבקינו ממש נמצאת על הגבול, 5 קילומטר בערך מהגבול. בלגרוד זה בערך עוד 30-35 קילומטר מהגבול האוקראיני. ו... בואו נראה את המפה של החזית, השבקינו נמצאת פה, שימו לב. זאת אומרת, כוחות הרוסיים המוצבים לאורך החזית, וכרגע האוקראינים תוקפים אותם פה. עכשיו, המתקפה הזאת היא לא מתקפה גדולה, אבל משתתפים כנראה שם מאות אנשים, כן, אנשי קומנדו, שבסדר, קוראים להם כאילו כוחות רוסיים, ובאמת כנראה יש שם כמה אנשים מאופוזיציה הקיצונית של רוסיה, אבל המשמעות היא... לא טרולינג רק שאתה אומר כאילו, כפי שאתם בזמנו באתם אלינו עם האוקראינים שרוצים להיפרד, אנחנו פה מחזירים לכם רוסים שרוצים עכשיו להיכנס ולשנות את רוסיה. אבל יש פה משמעות לדעתי, היא משמעות צבאית מאוד. זאת אומרת, רוסיה נאלצת כרגע לקחת כוחות שנמצאים פה בחזית, ולשלוח אותם לכיוון בלגרד, לכיוון כל האזור הזה ליד חריקוב, כן, כל זה נמצא ליד חריקוב, ולמעשה להחליש את הכוחות שנמצאים פה. וכבר שמענו אתמול, פריגוז'ן מדבר שכוחות וגנר, יכול להיות שכוחות וגנר שיוצאים מבחמוט, יעברו להגנה על אזור בלגרד, ואם זה אכן יקרה, או כוחות אחרים יגיעו, זה כבר הישג אוקראיני למעשה למתוח את החזית, למתוח את הכוחות הרוסיים. וזאת המתקפה דרך אגב ליד מוסקבה, כן, שהייתה, היא גם הייתה השבוע, גם חשובה, אבל פה זה יותר פגיעה מורלית, פגיעה סמלית, ולא משהו רציני. דרך אגב, לגבי התקיפות בבלגרוד, שמעתי כבר כמה, נגיד היום יש שם או 5 נפגעים, ובאתרים אחרים מדווחים שיש כבר 7 נפגעים, זה אמר מושל בלגרוד, כן, מטעם רוסיה. זאת אומרת, זה מתחיל, זה למעשה גורר את רוסיה, לא משאיר לברירה, אלא להזיז כוחות לכיוון בלגרד. ודבר אחד שאנחנו, נוסף שאנחנו לומדים פה, שהכוחות הרוסיים הם מאוד דלים והם מתוחים מאוד. כי אנחנו רואים שלמעשה ליד הגבול, ליד חריקוב, אמורים להיות שם כוחות ואין שם כלום, כן? אנחנו רואים שאין שם כלום, הם לא יכולים לעצור תקיפה של כמה מאות אנשים, הם יוצאים, חוזרים, יוצאים, אין לזה לרוסיה מענה. עוד משהו שהיה השבוע זה הוויכוח הפומבי, בין, זה מי שמדבר זה זלימחנוב, זלימחנוב הוא מפקד כוחות אחמד, זה הכוחות קומנדו של קדירוב. ופה נגיד, מה שהוא אומר פה בערך, אומר לפריגוז'ן, אם אתה לא מבין משהו, בוא תבוא אליי, אנחנו נסביר לך הכל. זאת אומרת, יש פה, למעשה אנחנו רואים, זה נראה כמו באפריקה איפשהו, כן? יש כל מיני מפקדים בשדה, אחד נלחם בשני, אחד מאיים על השני. זה פשוט, עוד פעם אני אומר, זה אחד מסימני ההידרדרות הגדולה בצבא רוסיה, אף צבא רציני ככה לא מתנהל, כן? אנחנו לא שמענו מעולם בשום מקום, עוד פעם, אני לא מדבר עכשיו על מדינות אפריקה או כל מיני מלחמות אזרחים שמתרחשות, אבל פה מדובר על הצבא כביכול השני בגודלו בעולם, וככה זה נראה, נראה רע, אכן זה נראה פשוט רע מאוד. ותראו גם את הפרצופים בטלוויזיה הרוסית שהם צריכים לדווח על הפגיעות באותו שבקינה, באזור בלגרוד. הם ממש כבר
נראים די מיואשים, הם לא יודעים, הם נאלצים לדווח, כי כל ערוצי הטלגרם מדווחים על זה, כן? הם כבר לא יכולים להסתיר את זה. עכשיו, תחשבו איזה מהפך זה, מלפני שנה וחצי, כשרוסיה שידרה שהיא מעצמת על, והיא מאיימת על ארצות הברית, כן? ואנחנו פה רואים שאוקראינים מתחילים להחזיר מלחמה ולתקוף בתוך שטח של רוסיה, זה בהחלט חתיכת שינוי. חתיכת שינוי. מבחינת מה שקרה בחזית בין רוסיה לאוקראינה, אני לא רואה פה הרבה שינויים. אנחנו עדיין רואים באזור בחמות, היה ניסיון של רוסיה לקחת חזרה את השטחים האלה שפה הם בכחול, השטחים האלה וגם פה, הנה. זה באזור בחמות. שמע, ככה לפחות כתב ה-ISV, ואני מבין שהם כותבים שאין יותר מדי הצלחה, אין יותר מדי שינויים. סגנית שר הביטחון האוקראיני מלר אמרה שכוחות וגנר עוד לא יצאו למעשה מבחמות. זאת אומרת, היא אומרת, עדיין יש כוחות של וגנר בתוך בחמות. ובגדול החזית הייתה השבוע יחסית רגועה. עוד משהו שאני רוצה להגיד, אנחנו רואים ברשת יותר ויותר תמונות של טנקים גרמניים, טנקים אנגליים, שנמצאים כבר בשטח, כנראה אלה התמונות מההכנה למתקפה האוקראינית, ואתם רואים, זה לדוגמה היה כתוב שם שזה ליאופרד A2 בגרסת השישית, השדרוג השישי שלו, כן, A6. טוב, זה עדכון שהיה לי. עוד משהו רק לפני שאני מסיים. במתקפה הגדולה שהייתה בלילה של יום ראשון, לפני שבוע, על קייב כנראה היו כ-50-60 רחפנים, ואנחנו עוד פעם רואים שלפחות האוקרינים טוענים שכמעט כולם הופלו, ואנחנו באמת רואים שרוב הפגיעות הם או מטילי נ"מ, או חלקים של אותם רחפנים שנופלים. אנחנו ממש לא רואים פגיעה של הרחפנים, שזה אומר שהגנה האווירית של אוקראינה משתפרת פשוט כל שבוע, השיפור אנחנו רואים אותו. אבל האם הייתה פגיעה בתחנת משטרה סודית, כמו שהתפרסם? תראה, קשה לדעת, אני לא רואה תמונות מקייב, נגיד, שממש מאשרים את זה. עכשיו, דיווחים יש. יכול להיות שהייתה, יכול להיות שלא הייתה, אני לא יודע. קשה לדעת, אבל אנחנו רואים שאכן ההגנה האווירית עובדת. זאת אומרת, אתה רואה עשרות רחפנים משוגרים, ואתה לא רואה רחפנים פוגעים במטרה שלהם, כן? כמעט ולא רואים את זה. וכל ההכרזה הזאת של נשיא בלרוס, שמי שידיד לרוסיה יקבל נשק גרעיני, שזו הכרזה מעניינת. תראה, מה זה הכרזה מעניינת? מה הם יתנו, נשק גרעיני להונגריה? מי שמצטרף למחנה הסובייטי, לא הסובייטי, הרוסי. אבל מי מצטרף? מי מצטרף? מי ילך עכשיו להצטרף, עוד במיוחד כשאין הצלחה? אתה יודע, להצלחה יש אבות רבים, לכישלון, מי יצטרף? טוב, אז תודה רבה, ואנחנו בטח נשמע מיואב שדווקא כן יש הצלחה לרוסים, כן יואב? כן, אני אסתור כל מה שאלכס אמר, בצורה הכי בוטה שיכולה להיות, כיוון ששלטון אוקראינה הוא שלטון היטלר, רוסיה החופשית זה שריפה למוות של כל אוכלוסיית אוקראינה. זה דבר ראשון. דבר שני, התקיפות בבלגורוד, התקיפה הראשונה הייתה, כמו שדיברנו לפני שבוע, כמו שצייטלין תיאר, אחרי שפירקו שם את כולם מהנשק, כדי שהאוקראינים המפגרים יתלו את עצמם בחבל, בדיוק כשהסינים באים לעשות פשרה, השבוע האוקראינים המפגרים ניסו עוד פעם והושמדו לחלוטין. התחנה שנפגעה בקייב היא לא שום משטרה, זה עשרות קציני נאטו, כמובן היטלר, כולם, שבתחנת מודיעין צבאית הושמדו, כמו שהושמדו הרבה יותר לפני מספר שבועות. אין שום דבר שעוצר את הקינג'לים, מה שכן יש זה טילי פטריוט שממשיכים ליפול על מכוניות ועל נהרות ועל כל דבר אחר, כי הם לא פוגעים בשום דבר. כמובן שאף אחד לא משגר רחפנים פיצקלח מתוך רוסיה עד קייב, משגרים גרן 2, שכמובן שכן פוגעים. איך קוראים לו יואב, סליחה?
גרן 2. השייט גם נקרא גרן. אוקיי. עכשיו, הרוסים מתקדמים לכיוון קופיאנסק, הרוסים ביצעו מתקפות הזאת על גזרת עבדים קרבטי, הרוסים מחזיקים את וחמות יציבה כשהם מחליפים את וגנר בצנחנים רוסים שעוברים הכשרה בשטח מתקדמת על ידי וגנר. בנוסף לכל הדברים האלה את זלוז'ני עדיין לא רואים בשטח, החיל ים הרוסי, האוקראיני איבד את הספינה האחרונה שלו, נשארו רק סירות, המסוק האחרון שנשאר לו הוא קטנצ'יק של אוליגרך, אזרח. עכשיו, מה שקרה בשבוע האחרון, הרוסים חיכו לראות מה יקרה עם התקציב האמריקאי, אם אמריקה כבר מודה שהיא פשטה רגל ונגמר הסיפור איתה, אמריקה העלתה את סף הגירעון, והייתה שאלה מאיפה יבוא הכסף, הוא יבוא מהמגזר הפרטי, הם ירוקנו את הכסף מהמגזר הפרטי, הפיננסי, הוא לא יישאר לעסקים, והם ילבו אותו, ואחר כך הם ייתנו אותו מתנה QE לבנקים. זאת אומרת, יש איזשהו מאוד פינג פונג של כסף בין הבנקים לבין הממשלה, בשעה שהמדינה נכנסת להיפר אינפלציה, הריביות יעלו לשמיים, עסקים כמו ג'נרל מוטורס ופורד לא יוכלו לעמוד אף פעם בהחזר חובות, גם לא הממשלה, מעמד מטבע הרזרב העולמי של הדולר נגמר, הפטרו דולר נגמר, התקציב הביטחוני האמריקאי הולך לקבל 56% מתוספת התקציב לארצות הברית, כלומר הוא יגיע ל-1,590 מיליארד דולר, שזה מעל ה-1,363 מיליארד דולר של שאר העולם בתחום הביטחון. עכשיו, מה שקורה זה ש... אם אני רוצה קצת לדלג קדימה, בנושאים, התברר שוויקטוריה נולנד, זאת שהייתה מעורבת בפוטש בפברואר 2014, היא גם הכריזה שב-11 ביולי השנה ארצות הברית תפתח מלחמת עולם שלישית, זה אחרי שארצות הברית הרגה קולונל רוסי בסוריה, בכוונה, מקימה בסיס חדש בצפון מרכז סוריה, בכוונה, מתלוננת על רוסיה ואיראן כמי שמחפשות מלחמה. עכשיו, הסיפור הזה מאוד דומה למה שסיפרתי לאורי בתחילת מרץ שנה שעברה, שהמערב מנסה לקשוט את אור הדוב הרוסי, זה מה שנקרא double down on its stakes, זאת אומרת כמו בפוקר, או שהמערב הצליח לגמור את רוסיה, שאין לזה שום סיכוי, או שהמערב יתפרק לגמרי, מה שכנראה הולך לקרות. לגבי פיצוצים גרעיניים, אני לא מכיר ראיות לזה בציבור, מה שכן יכול להיות זה אם יפוצצו קורים גרעיניים, ואם יהיה עוד פיזור של חומר רדיו-אקטיבי, כמו מהפיצוצים הגדולים בחמלניצקי, ובעוד מקום שכחתי איך קוראים לו, אולי פאפקו ויסקור, אלה פיצוצים של פגזים... טרנופול. איפה? טרנופול? כן, אולי. של פגזים של אורניום מדולל, מערבי, שאחרת הם לא מצליחים לחדור את השריון הקדמי של הגרסות המתקדמות של הטנקים הרוסיים. האיחוד האירופי, שהוא שותפו של נאטו לכיבוש אירופה המערבית, הופך ליותר ויותר בלתי נסבל בידי הציבורים של הולנד, גרמניה, צרפת, הונגריה, סלובקיה, איטליה ויוון. ארצות הברית עורכת ניסיון הפיכה ברחובות בלגרד בסרביה, בהמשך לניסיון לחטוף את מחוז קוסובו מסרביה, ולהסלם אותו באלימות. נאטו מתגברת את צבא הציר שלה בקוסובו לכדי 4,000 אנשי צבא, מהם 700 תגבורת, מהם 500 טורקים. כמובן, כמו שקוסובו מעולם לא הייתה מדינה, גם אוקראינה לא הייתה מדינה, אלא פלקס פונטי של אונגרן, שזה הביטוי הגרמני להונגריה, השכנה שלה, וכמו שפלסטינה היא סך הכל המונח הלטיני עבור אלס קפוט, במיוחד כדי לסיים את העבודה של השמדת היהודים. רואים רק חצי פרצוף שלך, תראה את זה. בכל שלושת המקרים דליל הפתרון אינו לבטל את השקר הבריטי ולהחזיר את הריבונות המלאה לידי בעלי המולדת האורתודוקסים, בין אם יהודים ובין אם נוצרים.
בגלל שארצות הברית הפסידה את התחתונים באוקראינה, שולחים את ישראל להתאבד מול איראן, לבנון וחמאס. כוחות אפגנים ירו בחיילים איראנים והרגו אותם, בטענת סכסוך על מים, מן הסתם במסגרת המימון האמריקאי לאפגניסטן. נזכור שהשפה האפגנית דומה לפרסית, יש ביניהם קרבה תרבותית רבה. ונראה גם שצפון קוריאה כבר פיתחה וניסתה בהצלחה נשק המתמרן היפרסונית בדרכו מטה אל מטרתו, מה שאומר שגם לאיראן יהיה את זה מתישהו. יוב, שאפשר שאלה? אפשר שאלה? מה זה אומר העניין הזה? הייתי רוצה שתרחיב על העניין הזה של איראן ואפגניסטן, כיצד כאילו אתה רואה את זה, ובוא נגיד ככה, אם אנחנו דנים בנושא הזה, מה טוב לנו? לדעתך. אני משתדל לעסוק בראיות ולא בדעות. מה שטוב לישראל שם... מה האנליזה שלך אומרת בעניין הזה? אני אומר שהאמריקאים שלחו את האפגנים לעשות צרות לאיראנים, ושלא זה, לא תהיה לזה השפעה על שום דבר. זאת אומרת, האמריקאים מחפשים למי להציק ואיך להציק, כדי לקיים את האימפריה שלהם. זה לא רק הם, זה הבריטים. הבריטים במצב הרבה יותר גרוע. הבריטים הם עוד יותר במצב של חוסר תעשייה, כי גם בבריטניה וגם בארצות הברית שולטות קליקות פיננסיות, לא תעשייתיות, ולמעשה הדרך היחידה של המדינות האלה מתוך הקטסטרופה היא להוריד את הקליקות הפיננסיות האלה לכדי 10% ממה שהן היום, או 20%, ולהעביר את המתכנתים ואת המתמטיקאים ואת הפיזיקאים לתעשייה אמיתית, יצרנית, שהיא גם תקבע את המדיניות החברתית הכלכלית, אוקיי? זאת אומרת, לצאת מצורת החשיבה הפאודלית והאימפריאלית, זאת אומרת, נגמרה האימפריה הרומית, והם לא רוצים להבין את זה, שהם עולם מתפתח עם 7 מיליארד אנשים, שמיושר עם סין ורוסיה, והמערב ממשיך לחשוב כאילו יש לו איזה שהם יתרונות. טוב, בוא נעצור פה. מיכאל, בבקשה. אני אשתף את המסך ברשותכם ואתייחס לדברים שאמרת בחמש דקות ראשונות. עכשיו 29-39 אני אוכל לדבר. חמש דקות ראשונות שאני אתייחס לדברים שלך. נתחיל מ שינויים אופרטיביים בשטח. אוקיי. ככה, הצד הרוסי והצד האוקראיני. אז מה שקורה מבחינת הצד הרוסי, השתי יחידות האלה בסדק של חטיבה, ה-RDK וחופש לרוסיה, אם אני מקווה שאני מבטא אותם נכון, הם למעשה נכנסו במחוז בלגורוד והעתיקו את הלחימה לשטחה של רוסיה. עכשיו, מה זה, כמו שאלכס אמר, זה כמובן מאלץ את העברת הכוחות המלחמה, הלחימה באוקראינה להגנה. זה אומר שכל מה שגם ככה חסר להם, הם העבירו את זה עכשיו, מעבירים את זה לאט לאט לשם, ומה הם מעבירים לשם? קודם כל, כוחות חי"ר מעולה. מה זה אומר? הוא הכי שמסוגל לבצע סריקה, מה שנקרא משימות סרוק והשמד, יחידות מומם, היות ויש ריבוי של כתבאמים מתאבדים ככל הנראה אוקראינים שיוצבו בשטח או מערבים, זה ממש לא משנה, שתוקפים את הטסים מעל האזור הזה לכיוון מוסקבה, וכוח סיוע אווירים, שזה בעיקר מסוקי סער ותקיפה, כדי לבצע את האיתור והשמדה של אותם הכוחות הרוסים המתנגדים לשלטון של פוטין. אני מניח שיש שם גם אוקראינים כך או אחרת, אבל רובו, כמו שאני הבנתי וניסיתי להבין, אגב, היחידות האלה סודיות בהחלט, קשה מאוד לחדור לשם, ה-FSB הרוסי מנסה להיכנס לשורותיהם כבר מספר חודשים ולא הצליחו לעשות את זה. אז למעשה הם נאלצים להעביר את הכוחות לשטח רוסיה, וכך לדלל את הנוכחות שלהם בשטח אוקראינה שהם כבשו. מבחינת הצד האוקראיני זה משיג שלוש מטרות עיקריות. הראשון זה דילול כוחות אויב בשטחה להקלה
על מתקפת נגד מצידה, כלומר אם הם מתכנים מתקפת נגד הם רוצים שיהיו פחות כוחות שם, לכן חשוב להעתיק את הלחימה. אגב, לפני כמה פגישות אני התייחסתי לעניין הזה ואמרתי שחשוב מאוד להעתיק את הלחימה לשטח רוסיה, כן, מבחינת אסטרטגיה, לא מבחינת תמיכה באחד הצדדים, אבל מבחינת האסטרטגיה, אם אתה רוצה להשיג לדסטביליזציה של סדר בארגון הלחימה של היריב, גם ככה סדר בארגון הלחימה של הצד הרוסי הוא בעייתי, היות שדיברו על פריגוז'ין וכל אלה, אבל בכל זאת, הדבר הזה שהם יאלצו לשנות את סדר העדיפות שלהם, זה כמובן משפיע לרע מבחינת הרוסים ולטובה מבחינת האוקראינים. וכמובן לאלץ את רוסיה לוותר במסע ומתן העתידי ריחוך עמדה הרוסית. כלומר, לרוסים יש להם עמדה מאוד מאוד מוקשה. יש להם אומרים ככה, להכניס את השפה הרוסית כשפה רשמית באוקראינה. זה דבר ראשון. הדבר השני, כל התרבות הרוסית וכל להכניס את זה לאוקראינה. לוודא שאוקראינה לא נכנסת לנאטו, ולוודא שאוקראינה לא נכנסת לאיחוד האירופי, כלומר יישאר נייטרלי, ועם הזמן כמובן היא תצורף כמו בלרוס, תצורף לרוסיה, כלומר זה העמדה הרוסית, ואוקראינים רוצים לרכך את זה, לכן העברת הלחימה בשטח של רוסיה, מאפשר להם קודם כל לדרוש מהרוסים לרכך את העמדות שלהם. מבחינת הניצחון הצבאי, כלומר אחד הצופים בשם אילן ביקש ממני שאני אתייחס לזה, ואני אמרתי לו שאני אתייחס לדבר בפגישה שלנו השבוע. אז ככה, מבחינת ניצחון במלחמה, ובאמת אנחנו צריכים להפריד בין שני הדברים, יש ניצחון הצבאי במלחמה מצד האוקראיני, כן? אני מתייחס לצד האוקראיני, מצד הרוסי כבר אמרתי מה הניצחון, כלומר מבחינתה הדרישות שלה שהיא וסין כל הזמן מדברים, ומבחינת ניצחון הצבאי האוקראיני. עדיפת הפולש הרוסי משטחי אוקראינה לפי גבולות פירוק ברית המועצות, כלומר ראשון לראשון 1992. זה כלומר להחזיר את המצב לקדמותו, יצירת רצועת הביטחון, אגב זה התחילו לדבר בשבועיים שלוש הקרובים, ובשבוע הזה זה קיבל איזשהו אור וגידים, כלומר בעומק מרבי של עד 200 קילומטר שהרצועת הביטחון הזאת תשתרע גם חלקית על שטח רוסיה וחלקית על שטח אוקראינה, מעין שטח מפורז שבו לא יוכנס נשק, ותחזוקת רצועת הביטחון בסגנון הישראלי, כמו לדוגמה הסכם בין מצרים ישראל 1978 שבו בסיני, למרות שהדבר הזה הופר מספר פעמים ו בנימין נתניהו נתן אישורים לצבא המצרי להכניס שם גייסות משוריינים וגם לבנות גשרים מתחת מעברים תת-קרקעיים מתחת לתעלת סואץ, ורכישת יתרון טכנולוגי צבאי קונבנציונלי אל מול אויב, כלומר חוזק צבאי, רצועת הביטחון וכו'. זה למעשה ניצחון הצבאי כיצד היא נראית מצד האוקראיני. ככה אירוע. אגב, ניצחון הצבאי לא מדבר על סיום המלחמה. כלומר, יכול להיות ניצחון צבאי, להחזיר את הכל, אבל המלחמה תימשך. כפי שהמלחמה נמשכה, נגיד, ברצועת הביטחון במשך כמעט 18 שנה בלבנון. לא דומה, אבל בסגנון כזה. ניצחון במלחמה פוליטית צבאי, הצטרפות לברית ההגנה צפון אטלנטית, זה מה שהאוקראינים רואים, אני מצטט אותם, ומה שאני הבנתי כיצד רוב האוקראינים רואים את הניצחון במלחמה, והשני פיתוח יכולות תעשייה צבאית אווירית, ימית ויבשתית באופן עצמאי. זה הדברים שהם רואים מבחינת, הנה זה ניצחנו במלחמה, זה תמונת הניצחון שלנו, זה מה שאנחנו רוצים להגיד. מבחינת הסיום המלחמה, עונה לאותו צופה בשם אילן, סיום המלחמה, כאן יש כמה ראיות שונות. מבחינת אוקראינה, סיום המלחמה הוא ללא ספק עדיפת הפולש הרוסי לגבולות ראשון לראשון 1992, השלמת תהליך הדמוקרטיזציה המלאה של המדינה, הצטרפות לאיחוד האירופי,
סיום סגנון שלטות אוליגרכים בסגנון רוסי. עכשיו, אם אנחנו מדברים כיצד השלטון האוקראיני והשלטון הרוסי, הם מאוד מאוד דומים במבנה. כלומר, יש את האוליגרכים הרוסיים שיש להם חלקם את התאגידים של משאבי טבע, תאגידים של תעשיית אינפורמציה, כמו לדוגמה ערוצי טלוויזיה וכו', ותעשיות צבאיות. אותו דבר גם קיים באוקראינה. כמובן שאותם אוליגרכים האוקראינים מאוד מאוד נפגעו, אבל צריך להבין שהעם האוקראיני לא נלחם בשביל האוליגרכים, והיא לא רוצה לשמר את הסגנון האוליגרכי, סטייל רוסיה, לאחר סיום המלחמה. היא רוצה להגיע למצב של דמוקרטיזציה מלאה. האנשת פושעי מלחמה רוסיים, זה דרישה אגב של זלנסקי, ותשלום פיצויים על ההשמדה של תשתיות האוקראיניות, וביטחונות להשקעות מערביות לשיקום התשתיות. למעשה ככה האוקראינים, רוב האוקראינים רואים את סיום המלחמה. עכשיו, המערב לעומת זאת, היא רואה בשלוש תמונות שונות, וזה לא בא במידה אחת, באחד עם הראייה של האוקראינים, מבחינת האוקראינים. אז ככה, יש להם קודם כל, יש את הקבוצה, גם השבוע ראינו את מקרון ש... מדבר על, בוא נדבר עם פוטין, אני קורא לזה הקבוצה הצ'מברליינית, נקרא לזה כך, לנהל מסע ומתן עם המשטר הרוסי הקיים על שטח וסטטוס אוקראינה. כלומר, בוא ננהל מסע ומתן, כפי שבזמנו צ'מברליין והיטלר דנו על החבל הסודטי של צ'כוסלובקי. הקבוצה השנייה מדברת, להשאיר את המצב הלחימה וציוד אוקראינה ללא צירופה לנאטו ואיחוד האירופי. כלומר, מבחינתם שאוקראינה תמשיך להילחם, תספק את הכוח האדם, ומצד השני הם יצטרפו, יתנו לו את הציוד כל הזמן, ויספקו לו את החימוש, וככה יהיה איזשהו חוצץ עד שהם, עד שרוסיה נגיד תתעייף, כן? למרות שאוקראינים ימותו במקרה כזה, לפני שרוסיה תתעייף. לאוקראינה גמרו האנשים לפני שרוסים יגמרו הכדורים. אתה צריך להתקדם לסיום. כן, כן. ולאפשר לאוקראינה לנצח במלחמה ולצפה לנאטו ולאיחוד האירופי, זה קבוצה שלישית של המדינות אירופיות ומערביות שמדברות, ביניהם זה בריטניה, ביניהם זה מדינות הבלטיות, ביניהם זה רומניה ופולין, וגם בולגריה אגב, כי היא גם מאוד חוששת מרוסיה. זה כפי שהם רואים את ההבדלים, זה השלוש קבוצות. ומבחינתנו, כן, אני אתייחס לעניין פרידושי. תגיד את זה בחמש דקות הבאות. תודה רבה. תוריד אבל את המצגת. בבקשה. אלכסנדר פאפקוב, בבקשה. כן, אני היום אחרי יום קשה ומחלה קשה, אבל אני בכל זאת אתאמץ פה. אז נתחיל משני הערות למיכאל. הראשונה היא שהוא צריך קצת להיזהר בניסוחים, הוא לא יכול לדעת האם ה-FSB הצליח או לא הצליח להחדיר סוכנים לתוך הארגונים האוקראינים האלה, כי הוא לא מנהל ה-FSB. וצ'מברליין בשיטתיות, בכוונה, הוביל את היטלר למצב שהוא מכריז מלחמה כדי לא להשיג את הדרישות שלו בצורה פוליטית, וכדי למנוע מברית המועצות, למנוע מגרמניה הישגים, למנוע מברית המועצות הישגים במאבק מול גרמניה. אז צ'מברליין ידע בדיוק מה הוא עשה, בכוונה הוביל את כולם למלחמה, הוא פשוט הופתע שהצבא שלו ובעיקר הצרפתי לא תפקד בה, והוא בס מהר מדי. לא, לזה התייחסתי, אבל בסדר. בסדר. לגבי הדיפת הפלישה הגדולה למחוז הזה, כמו שאנחנו יודעים, כישלון צבאי גדול אומר הרבה מדליות, אז כבר התחילו לחלק מדליות על השתתפות במערכה להגנה על מחוז בלגרוד. לא, המערכה לא בקושי התחילה, אבל כבר מחלקים מדליות השתתפות בה. איפה? ברוסיה, כן? ברוסיה, כן.
בכלל שבקינו מזכיר לי מאוד את סדרות, זה משהו שאני אגיד ואחרים לא יגידו. לגבי פגיעות בתוך קייב, נדמה לי שאורי מתכוון למה שנשמע כמו פגיעה במטה הגור, המודיעין הצבאי, לא משטרה סודית, וממה שהבנתי היה פיצוץ, אבל הוא היה קטן ולא גרם נזק משמעותי. אולי אני טועה. לגבי זה שהמלאטים שתוקפים את אוקראינה הפסיקו להיות אפקטיביים, דווקא שמעתי שהמטרה העיקרית של כל גל המלאטים הגדול שהיה, הייתה פגיעה ישירה במערכת איריס, שיש בה רכיבים תוצרת ישראל, איריס T בעצם. ולגבי קוסובו, אנחנו רואים שם שני דברים משעשעים, מצד אחד טורקיה מנסה על דעת עצמה להשתלט על כוח קייפור ולהשתמש בו כדי לקדם את האינטרסים שלה במרחב הזה, לטורקים יש כבר הרבה זמן מדיניות של לנסות לצרף אליהם חזרה את אלבניה למעין שטח השפעה, בדומה למה שהם ניסו לבצע בלוב. ומצד שני ראינו מה שאני לא אתבייש להגדיר כמו הפיגוע בסן ברנדינו על פי הדוח ה-FBI שפורסם השבוע, כפיגוע מזויף, שבו איזה ילד לקח קלשניק וירה בתלמידים אחרים ויש לזה הרבה שאלות, ואז פתאום מארגנים הפגנות שסרבים צריכים למסור את הנשק שלהם להשמדה. זאת אומרת, תוך כדי שצפויה מלחמה עם השכנה אלבניה, הסרבים צריכים לוותר על הנשק שלהם. ונמצאים המטומטמים שמסכימים למהלך, ואם מדברים על מטומטמים, חייבים גם לדבר על בוגדים, ווצ'יץ', שהוכרז בתור האורבן הבא, שהוציא כל מיני שמה הצהרות בסגנון הזאב לא מודאג ממספר הכבשים, אז הוא למעשה הולך לא רק להתפטר אלא למסור שטחים של סרביה באזור קוסובו, שטחים שנויים במחלוקת, ומיד להתפטר, כמו ראש מפלגה שנשמעת כמו יש עציץ אצלנו בישראל. ואם דיברנו על עציצים, יש לנו את ההודעות של פריגוז'ן, שכרגיל מייצר הרבה רעש, והוא תיאר את המידע האישי שלו לגבי איך התרחשה ההפיכה נגד עומר אל-באשיר בסודן לפני כמה שנים, והוא אומר, הוא נותן את זה כדוגמה, כרמז מאוד בכלל לא מוסווה, שאת עומר אל-באשיר העירו ב-4 בבוקר מאבטח אחד וראש צוות האבטחה אחר, הכריזו לו ששר הביטחון שם אותו תחת מעצר, וזהו, ונגמר, ולא היה לו לאן לברוח. ובזה קיפלו את כל הממשלה. ומיד אחרי זה הוא מספר שכוח וגנר מתייחס בינתיים, מחזיק ביחסים קרובים ונאמנים עם הנשיא פוטין, אבל את רוב ההפיכות הצבאיות בהיסטוריה עושה דווקא הצבא, כלומר או הרמטכ"ל או שר הביטחון. הוא בפירוש מצביע עליהם בתור גורמים שיכולים ליצור מהפכה. סטרלקוב בהודעה פומבית שלו גם הודיע שמזה שפריגוז'ן מאשים את הפיקוד הצבאי העליון של רוסיה בהיותם מתייחסים לקטגוריית הלהט"ב, אנחנו בחודש הגאווה הרי שלא ימחקו את הסרטון, וזה שאף אחד לא התנגד להצהרה הזאת, לא גרסימוב, לא סורוביקין, לא פטרושב, לא אף אחד אחר, מראה שאולי הם באמת כאלה, או לפחות מוכנים להתנהג ככאלה, כי הם מרגישים שמתקרב זמן של איזה שהם מהפכות.
כן, זה יספיק לבינתיים. טוב, אז אנחנו סיימנו את הסיבוב הראשון, ואנחנו עוברים לסיבוב השני, 5 דקות כל אחד. אלכס, בבקשה. טוב, אני אתייחס למה שאמר מיכאל, כי פשוט אני לא יודע על מה מתבסס איוב כשהוא אומר את הדברים שהוא אומר, אני לא יודע. אז לגבי מסע ומתן, אני חושב שאכן יש, זה אפילו לא שמועות, פסקוף, אם אני לא טועה, אתמול, יצאה בהודעה שאני עכשיו מצטט מזיכרון, אבל הוא אמר משהו כמו, אנחנו בגדול מוכנים לבחון גם פתרונות לא צבאיים, ואולי אפילו זה עדיף, משהו כזה, והיו כל מיני דיווחים בטלגרם לגבי שיכולה להיות איזה פסגה בין פוטין לזלנסקי בטורקיה, אני לא יודע מה האמינות של הדברים האלה. אבל מיכאל תיאר נכון את עמדות הצדדים, אבל אני חושב שזה, עד שאנחנו לא נראה את התוצאות של המתקפה האוקראינית המתוכננת, ומידת ההצלחה שלה או מידת האי הצלחה שלה, אני לא חושב שיהיה איזשהו מסע ומתן רציני. ודרך אגב, אנחנו ראינו השבוע כמה גורמים בנאטו יצאו ואמרו ששעון החול עוזל, וזה מסוכן לאוקראינה להמשיך ולחכות עם להתמאמה עם המתקפה, ואם היא תמשיך להתמאמה, יכול להיות שגם רוסיה תעבור לאיזה מתקפה, אפילו זה אמרו גורמים רשמיים בנאטו. אני רוצה להראות עוד איזשהו סלייד, אולי נחזור למצגת שהייתה לי. אז ככה, השבוע זלנסקי דיבר עם וול סטריט ג'ורנל, ושם הם בדיוק שאלו אותו את כל השאלות האלה שכולם שואלים, מתי המתקפה, למה היא מתעכבת. אז מה שהוא אמר, הוא אמר, אוקראינה לא קיבלה את כל הנשק הדרוש לה, אבל אנחנו לא יכולים לחכות עוד חודשים, ככה הוא אמר. והוא גם דיבר על הבעיה העיקרית כנראה של צבא אוקראינה, הוא אומר שלרוסיה יש יתרון באוויר, ואם אנחנו לא יכולים להתגונן מספיק בשביל, כנגד חיל האוויר של האויב, זה יכול לגרום להרבה אבדות בצד האוקראיני. זאת אומרת, הוא בגדול הסביר את השיקולים שלו, והוא נתן להבין שהמתקפה צריכה לצאת לדרך בקרוב. הוא גם ביקש איזה 50 מערכות פטריות, כן, שם באותה שיחה, הוא אמר לפחות שככה הם צריכים את זה. אז זה המצב, אני חושב שזה הדבר החשוב בסוף, וברגע שאנחנו נדע איך המתקפה הזאת תתפתח, אנחנו נבין גם מה היו תוצאות של המסע ומתן או של הפסקת האש. לדעתי גם אנחנו קצת שוכחים, כי בערך מלפני חודש היה גל תקיפות גדול ודי מוצלח של רוסיה כנגד מחסני נשק האוקראינים. ואני רוצה להזכיר לדוגמה, זה פיצוץ מחמילניצקי, כן, פיצוץ שהשמיד שם איזה מחסן כנראה ענק של לא יודע מה, וזה לא הפיצוץ היחיד, ולכן יכול להיות שאוקראינה צריכה, כרגע חסר לה תחמושת והיא מחכה לתחמושת, ויכול להיות שזה גם גורם לתחייה בתחילת הלחימה. אבל בכל מקרה, אני חושב שאנחנו עומדים כרגע בפני המתקפה האוקראינית, ועד שלא נראה אותה, אנחנו לא יכולים להגיד שום דבר על מסע ומתן. זאת אומרת, עמדות הצדדים ידועות, אבל זה לא ייתן כלום. אני חושב שיש פה עוד משהו, שמיכאל אולי פחות דיבר על זה. אני חושב שהאוקראינים בונים על זה שאם המתקפה שלהם תצליח, ואם הלחץ שהם מנסים לעשות על רוסיה, כן, לחץ פסיכולוגי, תקיפות של מוסקווה, הם מקווים להחלפתו של פוטין. ואז הם חושבים כנראה שאם אלה שיחליפו את פוטין, יהיה להם הרבה יותר קל לסגור, כי אנחנו יודעים שתמיד למנהיג חדש, קל להאשים את המנהיג הקודם, ואז להגיד, בסדר, אנחנו עכשיו פותחים דף חדש, ולהגיע לפשרות. ברור שלפוטין עכשיו להגיע לפשרות יהיה מאוד קשה, ולדעתי גם עוד אופציה שצריך לקחת אותה בחשבון, אם כרגע המתקפה האוקראינית לא תביא לתוצאות מאוד ברורות של ניצחון, יכול להיות גם תמונה של הקפאת המצב בלי להגיע להסדר. אנחנו מכירים בהרבה מאוד מקרים
סוג של הפסקות אש שמחזיקות לפעמים עשרות שנים, ויהיה איזשהו גבול כזה לא פורמלי, פה ושם יפרו את הפסקת אש הזאת, אבל הרבה מדינות חיות ככה עם המצב הזה, ולדעתי זאת גם אופציה אפשרית, לא הכל חייב לבוא בהסדר. תודה. כן, יואב, בבקשה. הסיפור של אוקראינה ו-F-16 הוא עדיין בשלבי התארגנות מוקדמים, עדיין מתחילים לאמן טייסים במקומות מסוימים, לא לגמרי ברור איזה גרסאות של ה-F-16, לא לגמרי ברור מה הם מסוגלים לעשות, וצריך לזכור שיש פה גם מערכי תמיכה מאוד מורכבים, וזה צריך לעבור אינטגרציה לתוך צבא שלם ושיטות הפעלה. מדובר במטוס עם צווחים קצרים של מקם וטייס ותחמושת, מדובר בהספקה אולי לכיוון הסתיו, כן? וזה מטוס שבעיקר מתאים לפעולה בתנאי אקלים נוחים. עכשיו, מבחינת אברהמס, אנחנו גם כן עוד לא רואים את זה קורה. זאת אומרת, המצב הנוכחי הוא שבאמת המלחמה יכולה להיגרר משך הקיץ בתור הצקות קטנות בשני הצדדים, שזה פשוט בגלל שנאטו לא יכולה להודות שהיא הפסידה, ולרוסיה אין כרגע אינטרס להוציא פעולות מהשרבול סתם כי היא חולה, אלא היא נערכת מול שאר האיומים של נאטו, מפינלנד דרך הבלטיות, דרך פולין, וכמובן מסתכלת על מה שקורה במזרח התיכון, ועל האימונים הגדולים של ארצות הברית ודרום קוריאה, שמכוונים על צפון קוריאה, וכל זה אומר שלהערכתי הרוסים בונים פוטנציאלים, גם מבחינת אימון צבא, גם מבחינת טכנולוגיות, גם מבחינת נשק. רק אתמול התבשרנו שעוד סוחוי 34 נמסרו לחיל האוויר רוסי חדשים, כי הם חושבים שכנראה כמוני שאת כל הכסף שעכשיו הקונגרס והסנאט אישרו ללוות, ושכמובן לא יוחזר אף פעם, הוא מיועד ליצור מלחמה של נאטו על רוסיה, כמו שויקטוריה נולד אמרה, וזה גם כן מעיד כנראה שנשק גרעיני לא באמת קיים. מה שהבלרוסים קיבלו זה יחידות שלמות עם חיילים וקצינים ברוסיה, עם לאיסקנדר, שנושאים ראש קרבי כביכול גרעיני, אם כי הוא קטן, איך תדע מה זה עושה, וממילא איסקנדר פורץ בונקרים, ובסופו של דבר אני חושב שאם המצב יימשך כמו שהוא היום, אז השאלה הכלכלית היא שתכריע, כן? ויכול להיות שהרוסים גם נערכים לכזה אופק, שאפילו שנתיים נגרר על התחת משני הצדדים עד שארצות הברית תתפרק מעצמה, תסיים להתפרק מעצמה, בריטניה תסיים להתפרק מעצמה, איחוד אירופה תסיים להתפרק מעצמו. סך הכל לרוסיה יש עומק וסבלנות בלי סוף, מקום גדול, 10 קווי זמן, ידועת סבל ואומץ, ולא, זאת אומרת, אפילו מלחמת העולם השנייה לא שברה אותה, כן? אז עכשיו זה בקושי הקיצה של יתוש. אז גם אם האוקראינים יעשו כל מה שנדמה להם שהם יכולים לעשות, אפילו האופק של זה הוא כלום, כן? מה יעזור להם 100 טנקים ו-40 F-16 או 50? כלום. אז, זאת אומרת, מדובר על מה שנקרא סטיילמייט. זאת אומרת, זה מין מצב של כלום מול כלום, הוא יגרר עד שהמערב יתפרק, אליהם המערב ישתגיע לגמרי. עכשיו בפולניה גם כן יש משבר כלכלי משמעותי, וזה מאוד מחליש את הפוזיציה שלה לצאת למלחמת התאבדות על בלרוסיה, ברוסיה. יותר מתאים לה
לסיים את השנים של הקמת מפעלי נשק קוריאני, טנקים בתותחים ותנאים, להצטייד עם אופק ל-2030, 2040, ולא לעשות בזה שימוש. טוב, בוא נעצור פה. מיכאל, בבקשה. 5 דקות. כן, אני אתייחס לפאפקו ואמר שאני לא אפשר, אמרתי שיש ניסיונות חדירה, ומי שדיבר על זה, זה דווקא מפקד אחד החטיבות האלה, נראה לי של הרדקה, שהוא אמר שהם עלו על כמה אנשים, זה תפסו אותם, שניסו להיכנס לשורות שלהם, והתייחסתי לזה כמובן, וכמובן אין לי שום מידע לא מ-FSB ולא מרובש FSB, לא מכיר אף אחד מהם, אבל זה מה שנאמר, ויש ניסיונות, סביר להניח אגב, שיהיו ניסיונות כאלה. אבל מיכל, אנחנו רואים בשטח שלא מצליחים לעצור את הכוחות האלה, אז כנראה שאין מודיעין, אם היה מודיעין, היו עוצרים אותם. כן, לא הצליחו בינתיים. אתה עוד פעם מניח שהם רוצים לנצח, הם לא רוצים לנצח. כרגע מה שקורה בעניין הזה של חדירה לשטח רוסיה, זה באמת, יש איזושהי משימה, איזושהי משימה אופרטיבית שהוגדר להם, והם מבצעים אותם. יכול להיות שהם עושים את זה באופן עצמא, יכול להיות שהם עושים את זה במסגרת הפיקוד האוקראיני, אנחנו לא יודעים את זה, כך או אחרת, בכל מקרה, זה גורם לסטביליזציה ברוסיה, זה עובדתי. עכשיו, לגבי מטוסי F-16, והתייחס לדברים של יואב, תראה, כרגע בלי F-16, שנה וארבעה חודשים, אוקראינה בינתיים איכשהו הצליחה לעצור צבא מספר 2 בעולם, עם סוכוי 34, ועם סוכוי 35, ועם סוכוי 57, ועם סוכוי 75 צ'קמייט שעדיין לא בנו, אבל בכל מקרה הם הצליחו לעצור אותה עם המיג-29, עם המאפנים הישנים. וכרגע הם יקבלו F-16 MLU, שזה מערכת נשק, שעשה שמות במטוסים רוסיים, הם במלחמות המפרץ, בראשון ובשני, הסובייטים יותר נכון, כי רוסים פחות. וגם בשטח שלנו, אנחנו זוכרים את ה-F-16A, והמסוגלות האסטרטגית שלו, כמו לדוגמה, להפציץ בטווח רחוק, ולהשמיד כור גרעיני ולחזור. לכן F-16 עשו לזלזל בו. זה מערכת נשק מאוד מאוד רצינית, שבידיים מאוד מאוד מיומנות, יודעות לעשות דברים מדהימים. אבל תרשו לי להתייחס לדברים, להתייחס לדברים שלא הספקתי, ואני רוצה להתייחס לעמוד הזה. העמוד הזה הוא מראה באמת את הבעיה הגדולה שקיימת בתוך רוסיה, כאשר אם אנחנו מסתכלים על הפריגוז'ין, תראה, פריגוז'ין במלחמה הזאת באמת יש לו את באמת יש לו את התוצאות, זה לא כבש, אגב זה כבש, כן? תוצאות ממשיות. הוא כבש את סברודונצק, ליסיצ'אנסק, סולידר, בחמוד, והוא עשה את זה עם עבודה מאוד מאוד קשה. הרבה אנשים שלו נהרגו בכיבוש של המקומות האלה. מושך אליו לוחמים רבים משורות הצבא. אני מסתכל ואני רואה שלוחם מגיש מכתב, כמובן ששוללים אותו, שהוא רוצה לעבור לווגנר. הוא מוכן למות בשביל ווגנר. אזרחים רואים בו אדם אמין ומגין מנצר, מנהיג מנצר. כלומר, הבן אדם הזה הוא מהווה איום לאמביציות של לאחר פוטין, של אותם האנשים שתוקפים אותו. כלומר, אם קדירוב כרגע אומר שפריגוז'ין הוא בן אדם ומנסה להוריד מכבודו ומהישגה, אנחנו צריכים לזכור שקדירוב, לוחמים שלו כשנכנסו בגוסטומל, לא בדיוק הצליחו לעשות יותר מדי. הרבה מתו, וכולל מפקד של יחידת אחמד. זה שכולם היו רועדים ממנו מפחד, הוא מת כמו זה. קיבל בירקטר ישירות לרכב שלו, רכב הממוגן שלו. ומיד הם יצאו לשורה שנייה ועשו משימות הבטחה של העורף, ולא נלחמו בשורה הראשונה. לעומת זאת פריגוז'ין יראה תוצאות אמיתיות. אנחנו צריכים להבין שפריגוז'ין הוא בן אדם שמסתכלים עליו, וכשהוא תוקף את הצבא,
על חוסר והארגון, זה דברים שהוא ראה שם. ופאפקוב יכול לומר שדברים שהוא ראה שם, אך הם הדברים הנכונים ביותר. כמו לדוגמה חוסר ארגון הלוגיסטי של תספוק את התחמושת. תאר לעצמך שפריגוז'ין היה מקבל את כל מה שהוא דרש, יכול להיות שיהיו לו תוצאות הרבה יותר טובות. אבל לדעתי, וכמו שאמרתי בסרטונים הקודמים, מנסים לבזבז את כוח וגנר, שהוא כוח המיומן. אגב, הוא התעצבן לא כשהאסירים מתו, זה שהוא גייס אותם, אלא הוא התחיל להתעצבן רק כאשר האנשים המיומנים, אלה שנלחמו בסוריה, אלה שנלחמו בלוב, אלה שנלחמו במדינה מרכז אפריקאית, רפובליקה מרכז אפריקאית, אלה שנלחמו בסודאן, אלה אנשים מיומנים, אלה אנשים עטורי קרבות, שועלי קרבות ותיקים, והם התחילו למות כבשר תותחים, ואת זה לא היה מקובל עליו, והוא התעצבן על זה. וזה עולה לו כרגע שהוא די מבודד, ואני רואה בו, לא יהיה לו איזשהו פתרון אמצע, או שהוא יצטרך לעזוב את רוסיה, או שהוא יצטרך למות בידיים של אותם אנשים. אגב, כשעכשיו שדיברו שהם יצאו מבחמות, הוא הילה סרטון, והוא אומר, לא סרטון, סליחה, הקלטה, וזו הקלטה שלו, שכשכוחות ניסו לסגת מבחמות, הם פגשו שם מוקשים, האזור היה ממוקש. כלומר, הדרכים שלהם מוקשו על ידי ככל הנראה כוחות צבאיים, כדי שהם למעשה יהיה להם נפגעים. והם כרגע לא יצאו מבחמות, הם עדיין מצאים באזור. והם לא יודעים כרגע כיצד לצאת, הם לא יודעים מה מחכה להם בדרך. כלומר, מצד אחד זה אויב שאוקראיני, מצד שני זה אויב של משרד הביטחון הרוסי. ופריגוז'ין שיש לו הכי הרבה הישגים לדעתי במלחמה הזאת, הוא די מבודד ומסתמך אך ורק על הכוח של הלוחמים שלו, שהם אגב נאמנים לו מאוד. לגבי אלכס צייטלין, מה שהוא אמר שמסתכלים על זה שמסע ומתן מי יבוא אחרי פוטין, בהחלט פוטין לא יכול לסיים את המלחמה עם ויתורים, זה יעלה לו בדיוק מה שקרה לצאר ניקולאי השני, שיורידו אותו. ואגב, כל החלפת שלטון ברוסיה ידועה בהחלפת דמים, בין אם זה בין כשרומנוב הגיעו וכשהחליפו את הרומנובים וכשהחליפו את לנין סטלין וכשהתפרקה ברית המועצות ודברים שהתרחשו. בוא נעצור פה. כן. פאפקוב, לסיום, בבקשה. כן, אין לי יותר מדי מה להגיד. בין העשרות מלאטים שתקפו את מוסקבה, היו כמה שחדרו לשכונת הרובלובקה, שידועה בתור המקום שבו מוחזקות הווילות של האנשים הכי עשירים ומשפיעים ברוסיה, כולל פוטין עצמו, ועל פי השמועות הבית של רוטנברג, אל תשאלו איזה רוטנברג, תעשו חיפוש בגוגל, רוטנברג השם הראשון שיופיע זהו, יש שמועות שהבית שלו נפגע מרסיסים, וכמובן החשבון על הנזק הלא הפיזי, הנפשי, לשלוות הנפש שלו, יועבר לפוטין אישית ולתקציב המדינה הרוסי בכלל. וזה התפתחות נראית שולית, אבל מאוד מוחשית, שפוטין מוכיח שהוא לא מסוגל להגן לא סתם על המדינה, לא סתם על אזרחי המדינה, לא סתם על הבירה, אלא על האנשים שבאמת מצביעים לגבי מי באמת יהיה נשיא רוסיה, גם עליהם הוא לא מסוגל להגן לא סתם מהחרמה של יחטות בחול, אלא ממש על הבית שלהם. ועל זה ישולמו מחירים לא ברורים. עוד משהו, זה אני שכחתי לשבח את עצמי, כאשר הראינו את המכונית של... באמת התפלאתי שלא עשית את זה. אני אומר שהתפלאתי שעד עכשיו לא שיבחת את עצמך. זה מראה שאתה באמת חולה. כן.
לא, בתוכניות קודמות הייתי עסוק מדי בשביל לשבח את עצמי, שכשניחשתי שהפיצוץ היה בין 5 ל-8 קילו, אז התברר שזה היה 7.5, ואני מאוד גאה בעצמי שהצלחתי לנחש את זה, בלי שום הכשרה מקצועית בנושא. מה שעוד הפעם כרגיל מעלה שאלות, איך הגנרל בפועל הכי מוצלח של הצבא הרוסי הוא מוכר נקניקיות ואסיר כבד, ולא כל בוגרי האקדמיה הצבאית על שם פרונזה. והנושא הכי חשוב זה עדיין היה ונשאר עסקת החוב האמריקני. היו שאלות שגם אני העליתי לגבי מקארתי, שהיה יכול למנוע, להכניס את העסק למשבר ובכלל לפרק את כל נשיאות ביידן, שם ועל המקום, ובחר לא לעשות את זה, ובחר לא לעשות את זה בתנאים שלא ברורים לכלל הציבור. כן ברור שהוא העלה תקציבים בהרבה מאוד מקומות, אבל לא בטוח שזה מכסה את האינפלציה. כן ברור שהוא החליט ברגע המבחן שהוא לא יתנגד לדיפ סטייט האמריקני, בטח לא לדיפ סטייט הדמוקרטי. ארצות הברית ממשיכה לא לייצר יציבות כלפי פנים, ממשיך זרם אדיר של מהגרים, כמעט 100,000 ביום, ממשיכים אסונות תעשייתיים מוזרים של מפעלים נשרפים, רכבות מתפוצצות וכל מיני דברים כאלה שנראים מצחיק עד שלא רואים את הכמות והאיכות שלהם ביחד. והגענו ליוני, אני דיברתי על אוגוסט, ונו, אנחנו מרגישים עליית מחירים קלה, אבל אנחנו כן רואים שכל הבנקים המרכזיים בכל העולם אחד אחרי השני מעלים את הריבית שוב ושוב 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 ושוב, ויגיע השלב שבו אין להן להעלות, והם יתחילו לאפס את עצמם. זה שארצות הברית השיגה לעצמה דחייה על ידי, הם לקחו הלוואה כדי לחסות על ההלוואה הקודמת, זה פתרון שהוא עוד הפעם זמני, והוא עוד הפעם יחזיק רק עד שלב מסוים, וכן, נראה מה יקרה. טוב, זה מספיק. אז לסיום אני רוצה להוסיף משהו. נדמה לי שאפשר להפיק את הלקח, לקח מעניין, אולי אפילו עיקרי, מהמלחמה הזאת הנמשכת כבר למעלה משנה, בתחום הבא, שזאת אולי המלחמה הראשונה שדעת הקהל באמת משפיעה על מקבלי ההחלטות. עכשיו, כל זמן שדעת הקהל באה לידי ביטוי באמצעי תקשורת קונבנציונליים, קלאסיים, כמו טלוויזיה, עיתונות וכיוצא באלה, אפשר היה לצנזר אותם, אפשר היה לחסום אותם. לעומת זאת, הטכנולוגיה של התקשורת הביאה למצב שחלק גדול מדעת הקהל בא לידי ביטוי ברשת, כמו למשל הפורום שלנו שעולה ביוטיוב. ומתברר שאותה דעת קהל בעצם חושפת את הדברים, נקרא לזה את הפעולות הלא נעימות של הצבאות, ומעבירה אותם בעצם לכל הציבור, ודעת הקהל, לפחות במדינות שהן מדינות או דמוקרטיות או חצי דמוקרטיות, קודם כל דמוקרטיה אין, אז הדמוקרטיות המלאות הן בעצם חצי דמוקרטיות, אבל אחר כך יש כאלה שהן רבע דמוקרטיות. אבל מתברר שגם הרבע דמוקרטיות, כמו רוסיה למשל, מתחשבת בדעת הקהל. וזה בהחלט צריך לתת לנו אינדיקציה, כי גם אלה שמקבלים את ההחלטות בישראל, במלחמה הבאה ובמלחמות, נקרא לזה, בין המלחמות הנוכחיות, מתחשבים בדעת הקהל, וזה, אם מותר להגיד, האסטרטגיה של ההכלה, שישראל משתמשת בה כיום כדי מוכנה לקבל מכות אבל לא להכריע את האויב, כי הכרעת האויב מחייבת לעשות דברים שדעת הקהל לא תקבל,
ואם לוקחים מלחמות קודמות, אז עשו דברים ודעת הקהל כמעט לא התערבה. אני רואה שהפנים של פאפקוב כל הזמן נעים, לא בכיוון של הסכמה, אלא בכיוון של התנגדות. אתה רוצה להגיב על זה? נו, אני אסתור אותך עם הציטוט הידוע, לא משנה מה האנשים מצביעים, משנה מי סופר את הקולות. ומי שסופר את הקולות זה משאלי דעת קהל. וזה שבמשאלי דעת קהל מספרים סיפור מסוים לא אומר שזה דעת הקהל הנכונה. ואפילו במקרים שברורים מאוד שדעת הקהל היא נגד החלטות מסוימות, כמו לא לתלות את גנרל מורדו, לדוגמה, בגלל שהוא לא תלוי, אני מסיק שלא מתחשבים בדעת הקהל, לא של החיילים ולא של האזרחים. אז בדומה לזה, יש לנו פה במדינת ישראל אנשים שביצעו פשעים מחרידים ביותר, דוגמת פרשת המימד החמישי, שלה בכלל אף אחד לא נענש. עכשיו יש לנו סיפור של פרקליטים שמדליפים חומר חקירות ישירות לארגוני פשיעה, מתערב איתך על 1,000,000, אף אחד מהם לא רק שלא יפוטר, לא יזומן לחקירה על זה. תראה, אתה מדבר על דברים, אתה מדבר על דברים שעליהם אין דעת קהל. אבל אני מדבר על דברים שעל... אין דעת קהל? אין על זה דעת קהל? שצריך לפטר פרקליט שמשתף פעולה עם ארגון פשע? קודם כל, אין דעת קהל שהיה ארגון פשע. גם הדבר הזה הוא לא דבר מובן מאליו, אלא על זה יש ויכוח, והדוגמה הכי טובה היא הנושא הזה של נתניהו, שלמעשה יש שאלה אם נלבישו על התיק, או שהוא פושע שצריך להכניס אותו לבית סוהר. אז על הדברים האלה... לא, עוד הפעם, פרשת המימד החמישי, הגנרל מכר נשק למדינת אויב, על זה אין ויכוח, והוא לא בכלא. קודם כל, על כל לא דבר במעשה, יש ויכוח, לא ועל מה שאתה אומר יש ויכוח. עכשיו, השאלה נשאלת אם הקהל מתעניין בזה. עכשיו, אם הקהל מתעניין, אם הקהל מתעניין או לא מתעניין, זה כמובן תלוי באלה שהם מניעים את דעת הקהל, למשל אנשים כמוך. ואם אותם אנשים מניעים את דעת הקהל, ואתה לא מספיק, צריך הרבה יותר, ובאמת יש הרבה יותר קבוצות. אז אם אתה אחד מהם שאתה חושב שצריך לעשות, אבל אין לך שותפים, אז סימן שעל זה אין דעת קהל. בכל אופן... אורי, אני רוצה לשאול אותך שאלה על מה שהעלית, אני חייב לשאול אותך. אלכסנדר, אני רוצה לשאול את אורי מה שהוא אמר, הוא אמר דבר מאוד מאוד חשוב, וגם אתה אמרת דבר מאוד מאוד חשוב, על העניין הזה של הפרקליטים שמדליפים מידע לארגוני פשע, וארגוני פשע למעשה נמנים מאוד מאוד חזקים. למה לדעתך, אורי, במדינת ישראל, דעת הקהלה הישראלית לא נשמעת בנושא הזה? כלומר, מדברים על זה בחדשות, אבל אני לא רואה הפגנות, אני לא רואה איזשהו פעילות אקטיביסטית, כמו שעושים למעשה נגיד נגד בנימין נתניהו. אני לא רואה איזשהו פעילות אקטיביסטית ודרישה של העם למגר את ארגוני פשע, לרבות ארגוני פשע מוסלמים ערבים, שפשוט השתלטו על כל הצפון ועל הדרום. למה לדעתך הדבר הזה קורה? למה האזרח הישראלי הוא נהיה אדיש לדבר כל כך קריטי? הרי זה החלום הציוני שלנו, אנחנו חיים פה. אבל אם אנחנו נמשיך כך, לא יודע אם נכנסתם לרוצה באמת, אני לא רוצה. לא, אני רוצה לומר עוד משהו, כן? יש לנו אפליה מתקנת. אנחנו נותנים למיעוטים את כל מה שהם צריכים. באמת, אני אומר, תשמע, אני לפעמים נכנס באוניברסיטה, אני רואה באמת אנשים לומדים בפקולטה להנדסת מכונות, להנדסת אלקטרוניקה, אנשים מאוד נאורים, מאוד חכמים, ואחר כך שמים בירושלים, באופניים, מטמינים עם היכולות הנדסה מכניות ואלקטרוניקה ורובוטרוניקה, מטמינים פצצה בתחנת אוטובוס. וזה גם חלק וזה ערבי ישראלי. כלומר, מצד אחד אנחנו נותנים להם את הכל, מצד שני אנחנו מקבלים בראש לדברים האלה. עכשיו, תענה לי בבקשה, למה האזרח הישראלי... תגיד לי, למה השאלה חייבת להיות הרצאה?
שאלת, תביא לענות, כי אם אתה רוצה הרצאה 5 דקות או 10 דקות, זה דבר אחר. שאלת לגבי למה לא, ואז התשובה היא זאת. דעת הקהל זה דבר ספונטני, זה דבר אין עליו שליטה. קודם כל אין שליטה כמעט על שום דבר, אבל יש דברים שיש שליטה חלקית, אם מכירים את המערכת יודעים איך להפעיל אותה. לגבי דעת הקהל אין עליה שליטה, ומה שאמר פפקוב לגבי סקרי דעת הקהל, זאת לא דעת הקהל, זה ניסיון להבין את דעת הקהל. אבל עכשיו אני מדבר לא על ניסיון להבין, אלא על ידי המערכת דרך אגב, אלא על דעת הקהל עצמה. ודעת הקהל עצמה בעזרת נגיד הטכנולוגיה ההולכת ומתקדמת יותר ויותר של התקשורת, של הרשת, של דברים אחרים מכל הסוגים, היא דבר ספונטני, ודעת הקהל היא דבר שמעניין את האנשים. עכשיו ניקח את ארגוני הפשע, נושא ארגוני הפשע לא כל כך מעניין, ואתה יודע למה? כי הוא תמיד היה, זאת אומרת אנשים מקבלים את העובדה שמאז הוא תמיד היה פשע, זאת אומרת פשע אי אפשר למגר, כמו שמחלות אי אפשר למגר. אז נניח שפשע הוא מחלה חברתית, ומחלה, מה אתה רוצה? שלא תהיה חברה? אוקיי, אז יש חברה, וכשיש חברה, יש לה מחלה. מהי המחלה? פשע. עכשיו, לפעמים, כשפתאום יש מישהו שהוא גם ראש ממשלה וגם פושע, זה מה שלפחות רבים חושבים לגבי ראש הממשלה הנוכחית, אז אתה רואה שיוצאים להפגנות. ב', לא על כל דבר יוצאים להפגנות. ברוב האנשים מהדברים שאמרת לא סובלים אישי, לא סובלים אישי. על מה בעצם הם מוכנים להפגין? על משהו שהוא ממש מאיים עליהם, או ממש פיזית או אינטלקטואלית. אז למשל הממד החמישי, לגבי 99% מתושבי מדינת ישראל, זה היה משהו כזה, אבל זה לא מאיים עלינו במיוחד. אז מכרו קצת נשק. מה אתה חושב פפקוב, שזה המקרה הראשון שמכרו נשק? כל הזמן מוכרים נשק. למדינת אויב. הנשק מגיע ישירות או בעקיפין גם למדינות אויב. אז בסדר. בייחוד שלגבי דברים כאלה מסוג נשק, אתה לא יכול להגיע לכל הנתונים. וכיוון שאתה לא יכול להגיע לכל הנתונים, קל מאוד לבוא ולומר שזה פייק ניוז. זאת אומרת, צריך להיות נושאים שבעיני חלק גדול מהאנשים הם נושאים אמינים. ומה הם הנושאים האמינים? כל העם, אפשר להגיד את הביטוי הזה ממעמד הר סיני, כל העם רואה את הקולות. ומהו כל העם רואה את הקולות? השינויים המשפטיים היום. אי אפשר להגיד שזה פייק ניוז. כל השאלה של הרפורמה או ההפיכה המשפטית היא דבר שכולם רואים, ואז אתה יכול את הדבר הזה, נקרא לזה להנדס. למיטב ידיעתי, כמי שבכל זאת מעורב בלא מעט דברים, כל הסיפור של ההפגנות הנוכחיות זה עסק של, שהוכן ונבנה במשך 15 שנים האחרונות. והיו לזה עוד תקדימים. טוב, בסדר, זה מה שהצגתי. אז קודם כל, כן, יואב. דבר ראשון, יש לי מידע פנימי שכל ההפגנות האלה מאורגנות על ידי ה-CIA, ואני אפילו יודע מי הישראלים שעושים את זה. זה דבר ראשון. דבר שני, לפי כל התחקירים של תנ"צ אבי וייס, אין שום דבר נגד ביבי בתיקים, ויש עכשיו 3 עדים נגד יאיר לפיד בתיק 1000. כנען גם תיק 2,000 ו-4,000, וכל ה-17 תיקים הקודמים נגדו, נגד ביבי, נסגרו בשקט כי לא היה כלום. ולא הפיקו לקחים להכניס את כל הפרקליטות ל-20 כיסאות חשמל. עכשיו, לגבי למה האזרחים מצביעים, ביבי דפק את מצביע הליכוד בצורה הכי אכזרית עם בועת נדלן ממשלתית, שמשה כחלון קרא לה ב-2013, הממשלה דואגת למשקיעים, כלומר לספקולנטים. אין כזה דבר בתולדות האנושות, דירה בחולון עולה כמו מרכז מינכן, שזה הכי יקר בגרמניה. עכשיו, לגבי למה אין הפגנות, מיכאל שאל לגבי רוסיה ואוקראינה, כי הציבור הישראלי רוצה שכל האדם הלבן ימות, ומבחינתו זה בסדר שכל אירופה תשרף. נקודה, תודה. אני רק חושב, אורי, שמה שמוציא ומשפיע לאנשים זה הפחד.
זה הדבר שמוצא אנשים לרחובות. ומה שכרגע, למה אתה רואה כל כך הרבה מחאות? כי אנשים פעם ראשונה הרגישו שהם מאבדים את המדינה, אז הם יוצאים מתוך פחד. אתה ראית כשביבי פיטר את שר הביטחון. אתה יודע, אני ראיתי אנשים, שכנים, כולם יוצאים לרחוב. זאת אומרת, הוא היה קרוב לנפילה בהחלטה הזאת לפטר את שר הביטחון. כי אנשים, פחד אחז בהם. תגיד נכון, לא נכון, לא משנה, זאת ההרגשה. ככה אנחנו בנינו קמפיין באוקראינה. כל הקמפיין היה בנוי על הפחד. הפחד מה... תראו, אני רוצה לסיים, ויותר אין דיונים על זה. הטיעון שלי הוא לא על מקרה זה או מקרה אחר. הטיעון שלי אומר שמקבלי ההחלטות שבעבר הנדסו את דעת הקהל, היום פחות מסוגלים להנדס. אם ניקח למשל את יואב שבא ואומר שה-CIA וכולי, זה נכון שמגיעים כספים כדי לקנות מודעות או דברים כאלה, אולי עם ה-CIA ואולי ממקומות אחרים, אבל המודעות האלה הן לא מוציאות אנשים, הן עוזרות. אבל למה אנשים יוצאים? אנשים בין היתר יוצאים כי הם פתאום, כמו שאמר אלכס, הם מרגישים שזה נוגע אליהם. ונכון להיום המערכת מפחדת מזה. הטיעון העיקרי שלי, שהמערכת, זאת אומרת מערכת הביטחון, של כל המדינות, כולל רוסיה היום, יש הרבה דברים שהיא לא עשתה, לא עושה, ואולי גם לא תעשה, כי היא בסך הכל מפחדת מדעת הקהל. נכון שהתקשורת הרשמית שם די מרוסנת, אבל נכון להיום יש דעת קהל ברשת, נגיד ברשת אינטרנטית, ויש דעת קהל שכבר הייתה בעבר, אם אפשר לומר, במחתרת, ומקבלי ההחלטות היום בניגוד לעבר במדינות, נקרא לזה מפותחות, מתחשבים בדעת הקהל ונמנעים לבצע בשדות הקרב מהלכים שבעבר לא הייתה בעיה, כי איש בן כה לא ידע שום דבר חוץ מהתוצאות. טוב, תודה רבה. שנייה, אורי, רק שנייה אחת בבקשה. כלומר, מה שאני הבנתי, לא, מה שאני הבנתי שנושא איומי הביטחון על ישראל היא הפכה להיות מעין הופרטה, אבל הופרטה בצורה הבאה. כלומר, היא הפכה להיות ברמה פרטית, ברמה מגזרית, ברמה מדינית וברמה אזורית. כלומר, אם אנחנו מסתכלים על זה, לדעתי מציאות הביטחונית מבחינת מדינת ישראל השתנתה לחלוטין. זה יכול להיות, מה שאמרתי, האם זה נכון לדעתך או ש... אבל זה נושא אחר. זה קודם לא, אבל... על מה ששאלת ענק ברקלייטוס במאה השישית לפני הספירה. פנטרה, הכל זורם. ברור שהשתנה. הכל משתנה. גם אנחנו השתננו לעומת הפגישה הראשונה שהייתה לנו. אז כל הזמן הדברים משתנים, ויש בעיה שמקבלי ההחלטות נצמדים, אם אפשר לומר, לתפיסות דוגמטיות, ולא רואים את השינויים, ואז מדי פעם קורה שבא איזה שינוי ומפתיע את כולם. אבל זה חלק מההיסטוריה. תודה רבה לכולכם. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם? לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.